כאשר האדם בוחר וחוקר את הרצונות שלו או כל דבר אחר, להעבירו תמיד, האם הדבר הוא אפשרי או מחויב. ועל האדם לזהות את האפשרי ולגלות את המחויב כדי לגלות את שורש הדבר. בדיוק, לדוגמה, תמשיכי, וכאשר האדם, כל דבר ודבר בפשיטות, תבדוק אם הוא אפשרי או מחויב. מה זה אומר? אתה חייב לזהות מה מתוך הדבר הוא אפשרי ומה מתוך הדבר הוא מחויב. תיתן דוגמה. הנה, הנה, זה מה שכתוב עכשיו, הנה, זה בדיוק. וכאשר האדם... כאשר האדם מנסה להבין למה הוא רוצה כך ולא אחרת, עליו להבין כי צורת הרצון שלו היא אפשרית, וביחס אליה הרצון עצמו הוא מחויב. כי האדם רוצה כך ולא אחרת. אבל זה רק אפשרי בלבד, כי באותה מידה ממש, האדם היה יכול לרצות רצון אחר. אבל בכל אחת מהאפשרויות, הרצון עצמו היה ממשיך להיות קיים. והחיות של הרצון בצורה כלשהי, הוא הרצון עצמו ללא צורה. כי בלי הרצון עצמו, אין שום קיום לרצון בצורה כלשהי. הבנו? המחויב היחידי זה הרצון. בפשיטות, לוקחים, בן אדם שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? אז מה אני אומר לו? קודם כל, תנסה להבין מה זה הרצון הזה. תפרק אותו למחויב ואפשרי. אני רוצה לשתות. כן, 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 כן. אני רוצה לשתות. לשתות זה אפשרי, כי כמו שאת רוצה לשתות, יכולה לא לשתות. יכולה להגיד, אני רוצה לאכול, אני רוצה לשתות, אני רוצה לא לשתות. נכון? אבל לרצות, אתה תמיד רוצה. כאילו, גם אם תרצי לאכול, או גם אם תרצי לשתות, אתה תמיד תרצי. זאת אומרת, קיומו של הרצון המחויב, ביחס לקיומו של הרצון לשתות שהוא אפשרי, זה כמו לבוש פנימי וחיצוני. אמרנו, זה לא מורכב כמו מה שזה נדמה. כן, שעדים דוגמאות, זה לא מורכב. זה מורכב, זה לא מורכב. זה דוגמאות בחזרה. כן, זה דוגמאות. אני מוכן שכל אחד יכתוב דוגמאות ונעשה את זה בספר הבא, בסדר? שיהיה מספיק זמן מעצבים, אז הנה תביאו את הדוגמאות אתם. כן, אבל זה כתוב. כי באותה מידה, כשהאדם רוצה כך ולא אחרת, זה רק אפשרי בלבד, כי באותה מידה הוא יכול לרצות רצון אחר, אבל בכל אחת מאפשרות הוא עדיין ירצה. הבנתם? והחיות של הרצון בצורה הוא הרצון ללא צורה. כאילו יש לך את הרצון ללא צורה, שהוא קיים, שהוא מהווה, שהוא כאילו מהווה את הרצון עם צורה. את ביחס, רק ביחסי. הרצון קיים בכל מקרה. כן, כן. לא, הוא קיים בכל מקרה ביחס לצורה שלו. יכול להיות שהוא עצמו רק אפשרות ביחס למשהו אחר. הרצון קיים בכל מקרה ביחס לאופציה של מה שאתה רוצה. אבל יכול להיות שהוא לא בהכרח חייב להיות קיים ביחס למשהו אחר. שמהווה אותו. גם הוא צריך מורכב ומשהו. אנחנו מנסים לבדוק מה הוא מורכב. הרצון לשתות מים הוא מורכב משתי ישויות, מהרצון ומהמים. אז יכול להיות רצון בלי לשתות מים. ולרכיב עליו רצון לאכול. אבל הרצון קיים. עכשיו, השאלה היא איך אנחנו מפרקים את הרצון עצמו. מה זה הרצון? הבנת מה אנחנו עושים? אתם מה אנחנו עושים? פשוט? אוקיי, ומה זה נותן לנו? ולכן? ולכן, במקום לשאול מאיכן מגיע הרצון להרגיש טוב ולא רע, ובמקום לשאול למה אני רוצה כך ולא אחרת, על האדם לחקור ולשאול למה אני רוצה רצון כלשהו. כי רצון בצורה כלשהי היא ישות מורכבת. הוא. כי רצון בצורה כלשהי הוא ישות מורכבת. והצורה היא האפשרית. והמהות היא המחייבת. וכדי להבין את הצורה צריך להבין... שימי לב, המהות היא המחויבת, לא המחייבת. אבל נניח, אבל בכל מקרה זה איזה גדול, המחויבת. וכדי להבין את הצורה צריך להבין את המהות. מה זה אומר? אז בוא תקריא עוד פסקה, ולכן... ולכן צריך לפרק את הרצון של האדם, שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, צריך לפרק את הרצון הזה למהות וצורה, ולהבין שהמהות היא הרצון עצמו, והצורה היא הרצון הסופי עצמו שיהיה כך ולא אחרת. ויש לחקור את מהות הדבר, ולא את הצורה החיצונית שלו. הבנתם? אז לכל האנשים שמתעקשים לברר למה הם רוצים את זה ולא אחרת, שישאלו קצת למה בכלל הם רוצים. ואנשים, מאחר שאין להם הרבה שכל, אז הם כל הזמן חוזרים עוד פעם לשאלה, אבל למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מסבירים לך, תשאל למה אתה בכלל רוצה. עכשיו, למה בן אדם לא מוכן לשאול למה הוא בכלל רוצה? כי זה יותר קרוב להבין שהוא לא בוחר, ואז הם מעלים אותו. אז הוא כל הזמן אומר לא, וזה בדיוק מה שהסברנו בפעם הקודמת, שהשטן, השטן אמר לך, תשאל בחוץ, במקום לשאול פנימה, אתה יכול לשאול, אבל למה אני רוצה את זה ולא את זה?
תשאל בך, אבל למה בכלל אני רוצה משהו? אבל למה אתה כל הזמן בורח מהפנימי והולך לחיצוני? כי הפנימי קרוב יותר להבין שאתה לא בוחר, או להבין שזה אחד. להבין שזה אחד. כן, להבין שאתה בוחר כאחד. כן. הבנתם? זה לכן אתה תמיד בורח החוצה. הוא תמיד אומר לך, תתעסק באפשרי. לא, תתעסק המחויב קודם. מה זאת אומרת פרקטית? את הבנת? אם לא, היא צריכה להסביר לך. תגידי מה הבנת, חכי, בוא נתחיל מה שהבנת. מה כן הבנת? שצריך לבדוק את הרצון עצמו, את המהות שלו. מה זה אומר בפועל? במקום לשאול זה, צריך לשאול זה. במקום לשאול דברים חיצוניים, למה אני רוצה את זה או את זה, לשאול למה אני בכלל רוצה, אבל איזה שאלות יש כאן? חכי. מה זה שאלות? למה אני רוצה? לא יודעת. בסדר, אז מה? אז תמשיכי. לא באמת אותה שאלה? מה שחשוב זה שתנסי לברר למה בכלל יש רצון לפני שאת מנסה להבין למה את רוצה את זה ולא את זה. נגיד אמא שלך, שאת אומרת לה, את לא צריכה, והיא ממשיכה להתלונן כי היא רוצה משהו. את אומרת, אבל למה היא רוצה את זה? אבל למה היא רוצה את זה? ובמקום לשאול למה היא רוצה את זה, תשאל למה בכלל רוצה משהו. הבנת? נגיד את, אבל למה הוא רוצה לאכול שוקולד ולא תפוח? רגע, אבל למה בכלל הוא רוצה משהו? למה בכלל? אני רוצה להגיד למה הוא רוצה משהו. כן. נכון? הבנתם? אני אסרגסת. אני רוצה להגיד לך משהו, הספר הזה... לא, זה לא ענה. זהב זה... זה זהב אני חושב. זהב. זהב זה אני מבייש אותך. יום אחד שיהיה לך ספר. אני אסרגסת. אה? לא.